השנה אהיה, כתבה ריקי זקן. השנה אהיה חזק יותר, מבין יותר, גדול יותר. אתן יד לחבר, אהיה לו לעזר. השנה אהיה שמח יותר, צומח יותר, ותמיר. הטייל בין בעלי החיים. השנה לטף יותר מתמיד, אגע יותר, ארגיש. השנה אצליח, השנה אגשים, השנה אחלום, השנה ארקום. ניצור יחד, נטפח את הסביבה. השנה אהיה קשוב יותר, אוהב יותר, מרגיש, רגיש. השנה אדע יותר מתי עליי לוותר.